שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית ליום שבת, 14 לנובמבר 2015, קודם כל שבת שלום. היום יש הרבה זוויות של 150 בשמיים, אבל לפני שאנחנו מתחילים עם זה, בתחזית של אתמול שכחתי להגיד לכם שמרס, כוכב האנרגיה והפעולה שלנו, עבר סוף סוף למוזניים מבטולה, ובעצם מה שאנחנו יכולים להרגיש כתוצאה מכך בימים הקרובים ובחודש הקרוב זה ככה שאנחנו מפסיקים להיות כל כך קטנוניים עם עצמנו בקשר לפעולות שלנו, בקשר לחיים שלנו, ואנחנו פשוט שמים דגש יותר על איזונים, איזונים ובלמים, על דברים שאולי היו קצת מחוץ לאיזון, קצת חסרים לנו, יש שם כיוונונים קטנים אבל אין כבר שינויים גדולים בכיוון של הספינה הזאת. אז בואו נחזור רגע להיום, ונבין שיש בשמיים הרבה זוויות של 150 מעלות. בעיקרון זה יכול להיות יום שבו אנחנו נחווה דפוסי התנהגות שיוצאים מתוכנו, שהגיע הזמן שנותיר אותם מאחור. אנחנו יכולים לראות כאלה דפוסי התנהגות באנשים מסביבנו, שהגיע הזמן שהם יותירו אותם מאחור. ובכלל אנחנו יכולים למצוא את עצמנו במצבים או בתוך איזשהו מצב עם אנשים אחרים שאנחנו מרגישים שהגיע הזמן שכבר לא יהיה חלק מהעתיד שלנו. אז בעצם היום הזה מדבר הרבה על דברים שאנחנו צריכים לנקות מתוכנו, מתוך הסביבה שלנו, מתוך מערכות היחסים שלנו, ולהמשיך קדימה יותר קלים עם פחות, אבל עם פחות ששווה עבור העתיד שלנו הרבה יותר. מה חשוב? חשוב להיזהר היום מהתפרצויות, חשוב לא לעשות דרמה גדולה מדי מדברים שאתם חווים, וממש לשמור על עצמכם, מה שנקרא contained, מוכלים, ולא להישפך הצידה לכל הכיוונים. ומדוע אני אומר את זה? כי החל מאחר הצהריים, ואם אתם בארצות הברית אז זה כבר החל מהבוקר, לכיוון הלילה, מתחזקת זווית מרובעת בין הירח לבין ציר הדרקונים, מה שיעשה אותנו הרבה יותר רגישים ודרמטיים מהרגיל, ובאופן כללי קצת פחות מרוצים ונתונים למאבקים רגשיים, למריבות וכאלה, אז אנחנו צריכים פשוט מאוד להיזהר מזה. וכשמשהו כזה ממש מעצבן נוגע בנו, לזכור את מה שבועז אמר ולחייך. אז שיפתח לנו שבוע טוב, אנחנו נתראה מחר, ותודה שהייתם איתי להתראות.